מזל טוב ליום הולדת עד 120. הרבה בריאות. מזל טוב ליום הולדת 60, בקושי בחצי החיים. מאחלים לך עוד שנים טובות טובות ונחת מכולם, מהמשפחה, וברכות חמות. מזל טוב ליום הולדת. אח קטן, לחיים. אח קטן, מזל טוב, עד 120, נשיקות, תהנו, אוהבים אתכם. כימותו. נו. עוד פעם, תסגרי את הפה. כימותו היקר. שיהיה לך עשור שמח. תצטרף. 3, 4. ותשמור על הקטנה. מזל טוב. מזל טוב, כימותו, אוהבים אותך. מומי. גם מאוד. לא, תסגרי את זה ותעברי עם הדוד, מומי היקר. מזל טוב, ליום הולדתך. ה-60. שפע ברכות ואיחולים. מזל טוב. ודש לבלה. כי זה הכי מומי היקר, מזל טוב, במלאת לך 60, אביבים, תהיה בריא עד 120, מאחלים לך כל המשפחה ושותים לחיים לכבודך. לחיים. לחיים.